שלום לכולם. השולחן ערוך בסוף הלכות שבת הביא סימן קומו ותקעו. קומו ותקעו זה אומר שלעולם פרשת ניצבים צריכה להקדים את ראש השנה. פרשת ניצבים, שם מופיע המקור למצוות תשובה. ושבת עד השם אלוקיך, זה מה שקראנו השבת. מעניין הדבר הוא אבל שהרמב״ם הוא לא הביא את המצווה הזאת כמצווה, אלא פירש את הפסוקים האלה, בהלכות שלו הוא כותב שזאת הבטחה שמוכרחת להיות תשובה ותהיה תשובה. אבל את מצוות התשובה כתב הרמב״ם, כתב הרמב״ם ככה, כשיעשה תשובה וישוב בחטאו, חייב להתוודות לפני האל ברוך הוא, שנאמר איש או אישה כי יעשו ויתוודו. כשיעשה אדם תשובה וישוב מחטאו, חייב להתוודות. משמע ברמב״ם שהמציאות של תשובה זה, אם זה קורה, מי שצריך לעשות תשובה, זה נחלתם של אלה שצריכים, ואם זה קורה, עד כדי כך שהמלכתחינו חמר, שמצוות התשובה ברמב״ם, הפשטו, זה כמו גירושין. אם אתה רוצה לגרש אישה, אתה חייב לעשות את זה על פי התורה בגט. אם אתה רוצה לחזור בתשובה, אתה חייב לעשות את זה על ידי וידוי. אבל לשוב בתשובה, אין מצווה. מאוד קשה להסביר ככה את הרמב״ם. זה קשה להגיד, תשובה זה יסוד העולם. בכל יום אנחנו חוזרים בתשובה. נראה לומר שהרמב״ם לא יכול למנות מצוות תשובה כמו שלא מנה את מצוות תשוב הארץ. כי תשובה זה מציאות, זה מציאות שאנחנו כולנו נמצאים בה, והיא מציאות שאנחנו, היא קיימת והיא קורית. בכל יום היא קורית, והיא קורית באלול, והיא קורית בעשרה ימים שבין יום ראש השנה ליום הכיפורים של דרשו השם בהימצאו. הרב ברות התשובה אומר ככה, התשובה היא תמיד שרויה בלב. אפילו בעת החטא עצמו, התשובה גנוזה היא בנשמה. וטרם שבא החטא, כבר מוכנת התשובה ממנו. על כן אין דבר בטוח בעולם כמו התשובה. וכיוון שהיא כל כך בטוחה, אז זה לא יכול להיות מצווה. כי זו מציאות נפשית שלנו, שאנחנו רוצים קרבת השם. אנחנו מלאי טוב, מלאי נשמה, מלאי רצון לעשות הופעת שם השם בעולם. ועל כן, התשובה היא נמצאת כבר כשאנחנו נופלים, אנחנו מצטערים. ולכן הרמב״ם לא יכל למנות את זה כמצווה, כי זה מציאות שהיא קיימת והיא מוכרחת להיות קיימת. ולכן פירש את הפסוקים פרשת ניצבים כייעוד. אנחנו ניצבים לפני הקדוש ברוך הוא. שמעתי מהרב דוב אוירבך, שנפטר לפני מספר שבועות, שהיה בראשיתה של הישיבה מחובר אליה מאוד מאוד. אמר לי פעם, כתוב שצריכים להגיד דברי התעוררות לפני תקיעות. אני לא אומר דברי התעוררות. אני רואה שאני, היהודים של טבריה, הם מבועלים, הם מפוחדים, הם מעוררים כבר מהתקיעות. לא צריך להגיד לפני תקיעות. הם כבר מרגישים שלפני השם. סיפר לי פעם חבר שהוא נסע בעליות של גמלה לגולן. לפניו נסע רכב אספנות. אבל הרכב היה כתוב שם סטיקר, טרנטה, אבל לפניך. אתה מאחוריי. והוא אמר לי, אני חושב שאת זה אנחנו אומרים בעשרת ימי תשובה, בראש השנה לפני הקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, אנחנו לפניך. טרנטה אולי, אולי הסתבכנו, אבל ריבונו של עולם, לפניך, ובכל רגע אנחנו מרגישים את זה, ורוצים את זה, ורוצים קרבת השם. ישראל קדושים. בכל בתי הכנסיות, בתי הכנסיות הקבועים והמאולתרים, בכל המקומות ובישיבות, ובישיבת הגולן עם התפילה העוצמתית שלנו, בכל המקומות יעמדו לפני בורא עולם ויגידו לבורא עולם לפניך. התשובה היא קבועה בתוכנו, היא נמצאת בתוכנו, אנחנו רוצים מלוך על כל הארץ כולו, על כל העולם כולו, בכבודך. אני מברך את כולנו שהשנה הזאת, תשפ"ב, תביא לנו שנה של שמחה ושל סיפוק לכם, לביתכם, לכל אשר לכם, בעזרת השם, שנה של בריאות, שנה של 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 כל מיני דמיטב שיתמלא בעזרת השם לכל אחד מאיתנו, שנה של חיבור לתורה וחיבור לישיבת הגולן, שנה טובה ומתוקה.